במהלך שליחותנו בחול נדרשנו ללמד אמריקאים תמימים את השפה העברית. ואלו הם התוצאות. הנבחן הראשון הוא צ'אד גימונד, הידוע בכינויו צ'אד נוריס. מה? בננה! How are you, man? Good, how you doing? How you doing? I'm fine. You ready for the Ibu test? I suppose. Sit down. Sit down. Alright, I'll try. No question. Ready? As ready as I will be. Okay. אז איך היה אתמול? קוסמק! מה קרה? איך היא הייתה? קושל היא עם אמא שלה! זונה מטונפת! למה? מה היא אמרה לך? אני לא בולעת. ומה ענית? מה זה זה? שילמתי כסף! אמא שלה זונה? מי עוד זונה? הפועל זונה! הפועל זונה? הפועל זונה! תראי, תראי את השרשרת. שמונה זה בדם. הוא מבין הכל. אתה מכיר איזשהו שיר על זה? כן, כן. תראה לנו. קרייזי! שמונה זה בדם, למנים לי במכבי לעולם, לעולם! אתה הומו. דיין. מה זה? סתם. אתה מוכן לשאלת בונוס? כן. נחש, נשך, נחש. נהק, נהש, נהק. נהק, נהש, נהק. נחש, נשך, נחש. נהש, נהק, נהש. שרה, שרה, שיר שמח. שרה, שרה, שיר שמר. שרה, שרה, שיר שמר. שיר שמח, שרה, שרה. שיר שמר, שרה, שרה. שיר שמר, שרה, שרה. Got another one. תודה רבה.